Jarastafari. Baruch Ata Adonai. Here we go, second time. Ki ani ish ivri ממוחזר, אני יודע זה נשמע לכם מוזר, אבל תקשיבו לסיפור ומיד הכל יהיה ברור, שהיהודי הוא כמו פלסטיק, כי איפה שתשים אותו הוא לא מתקלה. יפה מאוד, היהודי הוא כמו פלסטיק, כי איפה שתשים אותו הוא, כי זה האפגרייד של ציון, זה השדרוג של ישראל. בין היום לפעם אין שום הבדל, זאת רק נגלה שנייה או שבעצם שלישית. ושוב אנחנו מתחילים מבראשית, ובשבק אומרים שזה תקנה ען 2000, וזה אחלה בחורים ולא נוער שוליים. אם זה נכון מה שהם מדברים, זה אומר שכולנו עברים ממוחזרים, ו היהודי הוא כמו פלסטיק, כי איפה שתשים אותו הוא נכון מאוד היה.